פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את שימי אני מכיר כבר הרבה שנים, ולמרות שיש בו הרבה מעלות טובות, אחד הכישורים היותר חזקים שלו זו פוליטיקה. בשביל שימי פוליטיקה לא מסתכמת בחדשות, היא אוויר לנשימה. לכן, כשאני רוצה להתעדכן בניתוחים פוליטיים מדויקים, שימי הוא הכתובת שלי. כששמעתי שהממשלה התפזרה והולכים לבחירות, מיד התקשרתי לשימי שהסביר לי שהפעם המצב באמת מורכב מאוד. מצד אחד הוא אמר הכל ברור, לא צריך ללמוד ליבה כדי לדעת שלימין יש רוב בכנסת הזאת, כך שתיאורטית ניתן היה להקים ממשלת ימין גם בלי ללכת לבחירות. נו, שאלתי, אז למה בחירות? לא חבל על הכסף? זה כי יש בעיה רצינית, הוא אמר לי. ליברמן וסער הבטיחו לבוחרים שלהם שהם עם נתניהו לא ישבו. אז איך עכשיו הם ישברו את המילה שלהם? יכול להיות, אמרתי לו, אבל גם בנט הבטיח שהוא לא ישב עם לפיד והוא ישב. גם סער הבטיח שהוא לא ישב עם הערבים והוא ישב. וגם ליברמן הבטיח שהוא לא יישען על הח"כים הערבים והוא נשען בגלל שאסור לטלטל את המדינה בבחירות נוספות. אז מה קרה עכשיו? פתאום אפשר לטלטל את המדינה בבחירות נוספות. למה כעת הם לא שוברים את המילה שלהם? הם הרי כבר שברו אותה פעם אחת כדי למנוע בחירות. אז מה זה בשבילם עוד פעם? פתאום כן מגיע למדינה בחירות נוספות? ואז שימי צחק. תגיד אהרון, אתה תמים, עם סברות כמו שלך לומדים גמרא, לא פוליטיקה. בנט שבר את המילה שלו כי הבטיחו לו להיות ראש ממשלה, וכעת לא מבטיחים לו כלום. ולכן לא הרי זה כהרי זה. סער שבר את המילה שלו וישב עם הערבים, שזהו הצד הקל, כדי לא לשבור את המילה שלו שהוא לא ישב עם נתניהו, שהוא הצד החמור, וזהו קל וחומר שיש עליו פרחה. וליברמן, הוא אמנם הבטיח לא לשבת עם הערבים, אבל הוא הבין שאם הוא לא ישב איתם, נתניהו יקים ממשלה, אהרון, ואם היא תקום, הוא יישאר עם הערבים באופוזיציה, ואם כבר לשבת איתם, אז לפחות בממשלה, וידוע שאין עשה, תוכל לא תעשה ועשה. לכן אמרתי לך שהמצב מורכב. אז רגע, אמרתי לו, אז בעצם כל הבחירות האלה זה רק בגלל שיש ח"כים שלא מוכנים לשבת תחת נתניהו, לא שאני חסיד שלו, אבל כמדומני שמאז בן גוריון שימי, לא היה מי שלא הסכים לשבת עם חבר כנסת אחר על בסיס אישי. אני צודק? אתה צודק בהחלט, הוא אמר לי, אבל זה בדיוק העניין, זה הכל אישי, אהרון, תתרגל. עברו הימים שהייתה גם אידיאולוגיה וגם אינטרסים אישיים. היום האידיאולוגיה היא האינטרסים האישיים, ולכן פסילה אישית, אהרון, היא בעצם פסילה אידיאולוגית, ואם על אידיאולוגיה, אהרון, לא הולכים לבחירות, אז על מה ילכו? זה בסדר, אמרתי לו, אבל איזה אינטרסים מניעים את הפוליטיקאים שרוצים בחירות? פשוט הסביר לי שימי. בנט לא הלך עם נתניהו, גם בגלל שנתניהו לא אוהב אותו, וגם בגלל שהבטיחו לו להיות ראש ממשלה. ליברמן הוא נגד נתניהו, בגלל שלדעתו נתניהו אחראי לתלונות שהוגשו נגדו במשטרה, והוא כבר אמר בעצמו שבקודים שלו מדובר בחטא שאין עליו סליחה ומחילה, גם לא ביום כיפור. וגדעון סער, הרי כל ילד יודע שנתניהו שם לו רגליים כמה פעמים, ומי ששם לך רגליים בגלל שהוא מסוכן לך, ממילא הוא מיד מסוכן גם למדינה. ואיך אפשר לשבת, אהרון, עם מי שמסוכן למדינה? אז עכשיו אמרתי לו, אני לגמרי מבולבל. אם כדי למנוע בחירות, כל אלה שלא מוכנים לשבת עם נתניהו כי הוא לא טוב למדינה, שברו את המילה שלהם וישבו עם היריבים האידיאולוגיים שלהם רק כדי למנוע בחירות שלא טובות למדינה. אז למה כדי למנוע בחירות נוספות שלא טובות למדינה, עכשיו הם לא מוכנים לשבת עם נתניהו בגלל שהוא יריב אישי שלהם? מה, אתה רוצה להגיד לי שבפוליטיקה חשבונות אישיים יותר חשובים מאידיאולוגיה? מה פתאום, אמר לי שימי בכעס, נראה לך? בלי אידיאולוגיה, אהרון, אין פוליטיקה. אלא שבפוליטיקה האידיאולוגיה נבנית לפי החשבונות האישיים ולא הפוך. לכן, אהרון, ביום שתבין שכל החלטה של פוליטיקאי נועדה לקדם קודם כל אותו, אז תתחיל להבין בפוליטיקה. רגע, אמרתי לו, אז אם זה כל כך פשוט, איך זה שבכל זאת פוליטיקאים נכשלים? אם הם כל כך מחושבים, כמו שאתה אומר, למה בכל זאת דברים משתבשים להם? זה בגלל שהם לא לקחו בחשבון את פרשת השבוע, אמר לי שימי.
בפרשת חוקת, התורה מתארת בהרחבה את מלחמת בני ישראל בסיחון מלך האמורי, אחרי שהוא לא הרשה להם לעבור בארצו, שנאמר, ולא נתן סיחון את ישראל עבור בגבולו, ויאסוף סיחון את כל עמו, ויצא לקראת ישראל המדברה, ויבוא יהצה, וילחם עם ישראל. ויקהו ישראל לפי חרב, וירש את ארצו. אלא שבהמשך התורה גם מרחיבה ומספרת לנו על ההיסטוריה של כיבושי סיחון, שנאמר, כי חשבון עיר סיחון מלך האמורי, והוא נלחם במלך מואב הראשון, ויקח את כל ארצו מידו עד ארנון, על כן יאמרו המושלים בו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. מה שמעניין זה, שעל חשבון שהייתה העיר של סיחון, דרשו חז"ל מדרש שלכאורה נראה רחוק מאוד מהפשט, וכך הם אמרו. אמר רבי יוחנן, על כן יאמרו המושלים בו חשבון, אלו המושלים ביצרם. בואו חשבון, בואו ונחשב חשבונו של עולם. וכאן עולות כמה שאלות. א', איך חז"ל הגיעו מהמילה חשבון שהייתה העיר של סיחון, לחשבון שאנחנו צריכים לעשות כדי לחשב את חשבונו של עולם? וחוץ מזה, מהו אותו חשבונו של עולם שאנחנו נדרשים לעשות? וגם, למה התורה מדגישה שסיחון כבש את מואב לפני שארצו נפלה בידי בני ישראל? והתשובה פשוטה. בדרך לארץ ישראל קרו כמה דברים שלכאורה אין קשר ביניהם. דבר ראשון, הקדוש ברוך הוא מזהיר את בני ישראל לא להילחם ממואב, ולכן בני ישראל צריכים לעקוף את מואב כדי להיכנס לארץ. דבר שני, כשבני ישראל ביקשו לעבור בארץ אדום, מלך אדום איים עליהם במלחמה, ובמקום להילחם איתו, כמו שהם נלחמו אחר כך עם סיחון, הם המשיכו בדרך אחרת. והדבר השלישי הוא שסיחון יצא למלחמה נגד מואב, שעל עם ישראל נאסר להילחם בהם, והוא כבש אותה. תגידו אתם, נכון אין קשר בין האירועים? אז זהו, שיש. אחרי שסיחון כבש את מואב, הוא שמע שבני ישראל גורשו מאדום בבושת פנים, ואז הוא הבין שאפשר להילחם בעם ישראל. וכשהוא הפסיד במלחמה, עם ישראל קיבל לידיים שלו לא רק את חשבון של סיחון, אלא גם את מואב, שאותה לבני ישראל היה אסור לכבוש. סיחון לא ידע שהוא כובש את מואב רק כדי לתת אותה לבני ישראל. לכן אומרים חז"ל שאחרי מלחמת סיחון צריך לעשות חשבון. כשבני ישראל גורשו מאדום, תגידו אתם, איך הם הרגישו? האם הם לא שאלו את עצמם, למה פתאום הקדוש ברוך הוא לא נלחם להם באדום? איך זה יכול להיות שעם שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו צריך לעשות סיבוב רק כי למלך אדום לא מתחשק שהם יעברו אצלו במדינה? אז אולי משה כבר זקן, אולי צריך להחליף אותו? אלא שאחרי כיבוש חשבון של מלך סיחון, הכל התברר. פתאום התברר שהם זכו בארץ מואב רק בגלל שסיחון כבש את מואב והפסיד להם במלחמה שאליה הוא יצא, רק בגלל שהוא שמע שמאדום גורשו בני ישראל. פתאום התברר להם שרק בגלל שמלך אדום גירש אותם, הם זכו בארץ מואב שאותה כבש סיחון. לכן אמרו חז"ל שהמושלים ביצרם מחשבים את חשבונו של עולם, כדי ללמד גם את הפוליטיקאים וגם אותנו. ללמד את הפוליטיקאים שכשהם מקבלים החלטות, חוץ מהאינטרסים שלהם, כדאי להם לקחת בחשבון גם את האינטרסים של השמיים, ושאם הם לא ינהגו כך, יכול להיות שההחלטות שלהם אומנם משרתות אינטרסים, אבל לא את שלהם, אלא דווקא את אלו של השמיים. ואותנו ללמד שאם אנחנו רואים פוליטיקאים שמקבלים החלטות סותרות להחריד, זה לא כי הם טיפשים. הם לא. זה בגלל שמהשמיים גורמים להם להחליט החלטות כאלה. זה בשביל שהתוכניות של השמיים בכל זאת תצאנה לפועל, ודווקא על ידי אלו שרצו להתעלם מהם. ואם הם חושבים שאני טועה, שיחת טלפון אחת לסיחון, והכל יהיה הרבה יותר ברור. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.